חבר, כתבה ריקי זקן. כשיש לי אותך, יש לי הרבה יותר. כשיש לי אותך, יש לי חבר. כשיש לי אותך, יש לי מי לדבר. כשיש לי אותך, יש לך אותי. אני עוזר לך, ואתה עזר כנגדי. כשיש לי אותך, יש לי הרבה יותר. כשיש לי אותך, יש לי חבר. יש לי למי לספר. אם כעסתי, אם שמחתי, ועל כל דבר אחר. וכאשר דמעה באה ונופלת, יש לי אותך. נעלם העצב, נשארת שמחה. יש לי הרבה יותר כשיש לי אותך. בוא חבר, את הרגע הרע, בוא, שחרר. כשיש לי אותך, אני לא צריך יותר. כולנו חברים, כתבה ריקי זקן. אל הגן הגיע חבר חדש וקצת אחר. מעט מאוד אומר, אף פעם לא ממהר. יש לו קצב משלו, ולעיתים הוא דובי לולו. חבר חדש הוא קצת אחר. טוב שהוא הגיע בדיוק לכאן. טוב שהוא הצטרף אלינו לגן. בקצב שלו הבנו גם אנו, כי חברים הרי כולנו. בקצב שלו הבנו גם אנו, כי ככה לפעמים כולנו. חדשים וקצת אחרים, לפעמים מעט מאוד אומרים, לא תמיד ממהרים. ולכל אחד מאיתנו קצב משלו, וכל אחד מאיתנו לעתים הוא דובי לולו. הבנו גם אנו, חברים הרי כולנו.
חבר אחר, כתבה ריקי זקן. יש לי חבר, יום אחד הוא הפסיק לדבר. הוא הפסיק לספר. הוא לא מגיב, לא יודע האם הוא מקשיב. והוא כבר לא מרשה לי לחבק, הוא לא מרשה לאף אחד להתקרב. ואני יודע שבתוך הלב הוא אוהב. אני יושב צמוד אליו אך רחוק, נוגע לא נוגע, לומד כיצד לשתוק. אני רק רוצה שהוא ידע לו שאני אוהב אותו. אני יודע, הוא שומע, שולח אליי מבט כפוא ואצילי. ואצלו בישונים, כמו כתובות, המילים. לרוב הוא רק מביט בצללים. אני יודע שאת הזכוכית שהוא התקין סביבו היא שלו, והוא קובע עליה. אני יודע. ואני נשאר פה, לידו. אני רק רוצה שהוא ידע לו שאני אוהב אותו. קבלת האחר, כתבה ריקי זקן. אני מקבל אותך כמו שאתה. אדום או ירוק. רציני או אוהב צחוק. אני מקבל אותך. כועס לפעמים, שונה, יוצא מן הכלל, מתנדנד. לא בוחר צד. אוהב שכולם יד ביד. אני מקבל ממך מרחק, אני מקבל ממך ממתק. אני אוהב אותך. מקבל אותך עצוב. מקבל אותך שמח. יבש או פורח. אז בבקשה ממך, קבל אותי גם אתה, כפי שאני, בשמחה. גם שלפעמים אני לא מסכים איתך. גם שלפעמים אתה חושב
ואני לא מתלהב. גם אז אני נשאר אוהב. אני מקבל אותך כמו שאתה. אז בבקשה ממך, קבל אותי גם אתה, כפי שאני, בשמחה. הייתה לך סיבה. כתבה ריקי זקן. אם נתקעת, התרחקת, לאף אחד לא התקרבת. הייתה לך סיבה. ואם כעסת והלכת, אם את השקט הפרעת. הייתה לך סיבה. הייתה סיבה לרעש. הרעש לא מגיע סתם כך. ואם לא הקשבת, ברחת וחיפשת. הייתה לך סיבה. אם הציית, אם לא רצית, אם הרגשת חולם, קצת שונה מכולם. הייתה לך סיבה. ביקשת קרבה, ביקשת אהבה. מי שהבין את זה וחיכה לך הוא חבר שלך. אשר בשקט קרב ובא. מבין כי הייתה לך סיבה. גיבור, כתבה ריקי זקן. אתמול נפלת, בקושי קמת, מצאת פצע מדמם. בכית בכאב, טיפלת בפצע מכל הלב. ישבת בביתך עם פצע פתוח, רק רצית להיות לבד ובטוח. שיעבור ולא יחזור, ותראה אותך, איזה גיבור. קמת בעצמך, הדלקת את האור. איבדת כיצד הפצע מגליד כל יום עוד קצת. ומה שנשארת זו רק צלקת קטנה מתבהרת.
ואתה גאה בה. השקט של ענת, כתבה זקי זקן. ואת השקט של ענת אהבתי במיוחד. יושב לשקט בתוך הלב ולא מרשה את הכעס שיתקרב. לענת בפנים יושב שקט, אף לא מרשה את הכעס. גם בהמולה ענת מוצאת את השקט שלה. הוא יושב לה בתוך הלב, היא מסבירה. לכל חבר וחברה את השקט היא מעבירה. והיא שרה לה, שרה. ותמיד היא שמחה שאני בא. ואם אפשר, והיא השמש, והאופק גלוי. נצעד אליו יחד, אני וענת, ולא נחשוב עוד על כלום. נקשיב לציפור, נקשיב לענן, בשקט, מכאן. בול פגיעה, כתבה רגי זקן. לעומר יש נשק סודי, היא מוציאה אותו במקרים מיוחדים. וכשהיא שולפת היא יורה, ותמיד זה בול פגיעה במטרה. היא מחייכת ואני נמס, שוכח, סלח ומרוצה. לעומר יש נשק סודי, היא שולפת מבט מכוון לעברי. ויורה חיוך ישר אל תוך לבבי. הנשק של עומר טעון חיוכים. יש לעומר נשק סודי למקרים מיוחדים. יורה כל חיוך בול פגיעה במטרה. היא מחייכת ואני נמס, שוכח, סלח ומרוצה. שם וחם, כתבה ריקי זקן. אני תמיד בשבילך שם וחם,
אתה רק צריך לגשת. יחד נוכל לשחק. נמציא משחק משלנו, מין אחד כזה מרתק. זה יהיה משחק דמיוני. נקרא למשחק אתה ואני. כשאתה תהיה קוסם, אהיה אני ארנבת. כשאתה תהיה מורה, אהיה אני תלמיד למופת. וכאשר תהיה גנן, אהיה לך פרח רענן. אני תמיד בשבילך, שם וכאן, אתה רק צריך לגשת. חדק של פיל, כתבה ריקי זקן. שמעו סיפור לא רגיל על איש אחד שצמח לו חדק של פיל. חדק של פיל, חדק של פיל, צמח לאיש רגיל. וזה סיפור מצחיק, כי האיש ניסה בכל מאודו להתרגל לאף החדש שלו. הביט במראה כל יום, אמר לחדק שלום. בשעת לילה נכנסו הוא והחדק לישון. ובמיטה איש עם חדק, והחדק את האיש מחבק. ובבוקר קם האיש עם חותמו החדש אל החלון ניגש. ראה את השמש, ראה ילדים, אמר החדק, בוא יוצאים. איש רגיל, איש רגיל, יצא לטייל, ולא חדק של פיל. פתח את הדלת, ראשון יצא החדק, הציץ ורחרח, ומהפתח יצא האיש שמח. אמרו הילדים, תראו, חדק של פיל, חדק של פיל, צמח לאיש רגיל. כמה זמן החדק יישאר? האיש אינו יודע, ועל אף חותמו השונה, הוא אותו האיש הרגיל שהיה הוא לפני. זה היה סיפור לא רגיל על איש אחד שצמח לו חדק של פיל. חדק של פיל, חדק של פיל, צמח לאיש רגיל. עונת אהבה, כתבה רקב זקן. כל עונה היא עונת אהבה, כל עונה חביבה, טובה ונעימה, כל עונה מתאימה. כל עונה
היא עונת אהבה, הטובה ביותר, לאהוב חבר. כל מזג אוויר הוא סביר, חמים או קריר. עונה באה וחולפת, ואהבה תמיד נשארת. איתנה כל עונה. קל לאהוב, כתבה ריקי זקן. כשאני אוהב זה קל, אני לא חושב בכלל. וכשאוהבים אותי זה משהו אחר. זה הופך את האהבה לדבר גדול יותר. וזה קל. כי כשאתה אוהב, אוהבים אותך. ולא חושבים בכלל. את כל אשר, כתבה ריקי זקן. לא את כל אשר תשאל, תמצא תשובה טובה, אך תמיד בלבך, כך אהבה. כזו שתזכיר לך ברגעים חלשים, שאתה חכם. כזו שתדע לשיר לך שיר שמח, שיר סולח ומצחיק. שתתעורר כל בוקר עם קרן שמש מלטפת. כזו שתזכיר לך ברגעים חלשים, שגם אז יש לך שרירים, אפילו שלא רואים. אתה מרגיש את הכוח שהשמש הולכת בין קרניה. אתה רואה שהשמש פוקחת עיניה. ואז אתה קם לבשר לעולם, התעוררתי. ואם היה הוא רגע חלש, התחזקתי. בואו נתחבק עכשיו ונשמור חיבוקים לרגעים חלשים ולרגעים חדשים. כי אז אתה קם לבשר לעולם, התעוררתי. יום נהדר, כתבה ריקי זקן. תשמח חבר, כי בסוף
הכל עובר. קרן שמש בוקעת אל השחר. אל תחשוב שמאוחר, אל תאמר מחר. כי היום הוא יום נהדר. מה שקרה אתמול שייך לעבר, כן, הוא נגמר. תסלח, חבר, כי בסוף הכל עובר. חוזר עליך, בידיך, צוחק איתך, ולא עליך. קרן שמש זורחת, לחושך סולחת. משכיחה יום אחר. תשמח חבר, כי בסוף הכל עובר. ותזכיר לכולם שהיום הוא יום מושלם.